אתה מטפל מעולה, אבל היומן שלך חצי ריק? זוכר את הימים הראשונים כשפתחת את הקליניקה? היית מלא תקווה ואמונה שאם רק תהיה מטפל טוב, הלקוחות כבר יגיעו. אבל המציאות טפחה על הפנים. אתה יושב בקליניקה היפה שלך, מסתכל ביומן ורואה יותר חורים מפגישות. הלקוחות הקבועים שלך נאמנים, אבל הם לא מספיקים כדי למלא את היומן. אתה מרגיש תסכול כשאתה רואה מטפלים אחרים בסביבה עם יומנים מלאים, בזמן שאתה מתקשה להביא לקוחות חדשים. בכל פעם שאתה מנסה לפרסם את עצמך, זה מרגיש כמו לזרוק כסף לפח. פייסבוק, אינסטגרם, גוגל, ניסית הכל, אבל התוצאות בהתאם. ואתה יודע מה הכי מתסכל? כשסוף סוף מגיע לקוח חדש, והדבר הראשון שהוא שואל זה, כמה זה עולה? כאילו שהמומחיות והניסיון שלך שווים כמו ביקור בקניון. אני מבין אותך כי אני עובד עם מטפלים כמוך, תרפיסטים מוכשרים שפשוט רוצים להתמקד במה שהם הכי טובים בו, לטפל באנשים בלי להתעסק בכל הרעש השיווקי מסביב. בתור מי שמתמחה בשיווק דיגיטלי ספציפית לתרפיסטים, פיתחתי שיטה שעובדת. קמפיינים ממוקדים שמביאים לקוחות איכותיים שמוכנים לשלם את המחיר הראוי עבור הטיפול שלך. איך זה עובד? אני לוקח את המומחיות שלך, מתרגם אותה לשפה שהלקוחות שלך מבינים, ומביא אותם אליך דרך פרסום חכם ברשתות החברתיות. התוצאה? יומן מלא בפגישות עם לקוחות שמכירים בערך האמיתי של הטיפול שלך. רוצה לראות איך אפשר למלא את היומן שלך בלקוחות איכותיים? השאר פרטים או התקשר עכשיו, אני אסביר לך בדיוק איך נעשה את זה ביחד.